העניין, העניין האישי שלי בדרך הזאת שאנחנו הולכים לראות היום, דרך עולי רגל מימי הבית השני, אחת מדרכי הרגל לבית המקדש בימי הבית השני, העניין שלי הוא בעצם מסתכם איכשהו בספר הזה, ספר שיצא לפני כחצי שנה, משהו כזה, דרכים נושאות עם, מאת יגאל טפר ויותם טפר, שב-22 השנים האחרונות עבדתי איתם בכל המחקרים שלהם. אז יש לי פה כמה נקודות זכות גם שלי. הערות שוליים. כן, אבל... זה מהסרט. הערות שוליים, אבל עוד פעם... גם בתודות. אבישי בגדול, ראשון. בסדר, אבל מה שרצית להגיד, שהרבה עבודת רגליים, הרבה עבודת רגליים השקענו פה בדברים האלה, ואני לא אתן הרצאה ארוכה, אבל אני מדי פעם אטפטף משהו, ואני חושב שתקבלו את כל התמונה, איך התהווה המחקר הזה. בערת, לא שייכת עכשיו להסבר, יש לי איתי 10 עותקים של הספר, אם מישהו מעוניין לקנות, בסוף הטיול אני יכול למכור. לא חובה, אבל מי שירצה שיתפוס אותי בנווה אילן, יש לי 10 עותקים. המחיר הוא 60 שקל. נשאר אותו מחיר. כן, לא, לא. נשאר עותקים. עכשיו תגיד 70 ותגיד, הרווחתי 10 שקלים. עד שאני לא רואה את ה-60 שקל אצלי בכיס, זה לא נחשב. יהיה לך בטוח, תראה לי לא עוד. טוב, אנחנו נמצאים למעשה, כבר אמרתי את זה שהיינו ליד האנדרטה, על תוואי של דרך קדומה מאזור אמאוס לירושלים. תקשרו את זה לטיול הקודם שהיינו באמאוס, ודיברו שם על הדרכים העתיקות, בייחוד דיברו על הדרך שבה נגיע לנווה אילן יותר מאוחר. אבל גם התוואי הזה היה אחת מהדרכים העתיקות לירושלים. יש פה, זוהתה פה דרך ביזנטית כנראה, על השלוחה הזאת. מתחילה למטה באיזשהו מקום באמאוס, עוברת את כל השלוחה, מטפסת על השלוחה. השלוחה הזאת נגמרת במה שנקרא, איפה שהיום גשר הרכבת, מה שנקרא הקניון של נחל יקלח. שם זה סוף. נמצאת בין שני נחלים, נחל החמישה בצד הצפוני שלנו, נחל יקלח בצד הצפוני שלנו. זו הייתה פה דרך ביזנטית שהובילה לירושלים. דרך מאוד, רואים אותה בקטעים קטנים ומאוד קשה להבחן בכמה מקומות, יש כמה מקומות שיותר ברורה. וממה שלמדתי ממדריך ישראל הישן בכפר בית טול, שעל ידו נעבור עוד מעט ונתעכב, נמצאה גם אבן מיל. אין שם פרטים, אם היה כתובת, לא היה כתובת, איפה היא, איננה, אני לא ראיתי אותה, אני מסתובב פה כבר איזה 20 שנה על הרכס הזה. יכול להיות שמישהו לקח אותה. אני יוצא מתוך הנחה שמישהו ראה, אבל יכול להיות גם שהוא בטעות מזהה איזה עמוד עגול שזה אבן מיל. אז בכל מקרה הייתה פה דרך ביזנטית. עכשיו, המחקר פה התחיל בשנות ה-80, אולי אפילו בסוף שנות ה-70. הקבוצה של יגאל טפר עשתה מחקר בקשר למערכות המסתור, בקשר לדרכים עתיקות. את הקשר בין הקשר הגיאוגרפי בין הדרכים העתיקות ומערכות המסתור, הבר כוכבאיות, ובין השאר הגיעו גם לרכס הזה. פה זו הייתה הדרך העתיקה, ובהמשך נראה מה שהם ראו. ובזמנו גם נכתב שזה ייתכן מאוד דרך ביזנטית פה שם, ייתכן מאוד שהיא אחת מדרכי העלייה לרגל לירושלים. נכתב שזאת כנראה הייתה דרך עלייה לרגל, אבל נקודה. מחקר הדרכים המשיך והמשיך והמשיך, ועוד מחקרים בשטח, כל מיני דברים. הסתבר חומר רציני מאוד לגבי דרכים עתיקות. עדיין לא דיברנו על דרכי עלייה לרגל באותה תקופה. אבל באיזשהו שלב, אצל יגאל טפר נפל האסימון.
מתוך שם לב שאנחנו, יש איזה אלמנט שחוזר על עצמו בהרבה מקומות. הלו. באיזשהו שלב נפל האסימון, והתחלנו למפות את כל מה שאספנו במשך הרבה שנים, העלינו את זה על מפה כאילו, וקיבלנו רשת מסועפת וענפה של דרכים, שלפי דעתנו הם דרכי עלייה לרגל. חלק גדול מהם זה פה באזור, בקרבת ירושלים נגיד. יש לנו דרכים כאלה בגליל המערבי, בגליל המזרחי, ממזרח לירושלים, מכיוון יריחו, יש בדרום. בקיצור, מכל רוחות השמיים הובילו דרכים לירושלים. אנחנו נתקדם עם הדרך הזאת ונראה את זה בשטח. אני לא אדבר כרגע יותר מדי, נראה בשטח ואני אוסיף לכם, אני גם אראה לכם תרשים של תקרוס את הדרכים. אני רק מבקש מי שהיה בסיור במאוס שיזכור מה שדיברו שם. יש לנו פה חבר שכתב, רפי שלב, שכתב עבודת מאסטר על מאוס והוזכר בסיור הקודם. הנה אלון שלב. ומכיוון שאני בעקבות הטיול במאוס קיבלתי גם את העבודה שלו, אז אני גם אשתמש בה כבר בטיול הזה. כבוד. אז אנחנו, יש עוד מישהו שמודד לך? מילה אחת. אסתי! בואי רגע, אנחנו... כיוון שרודפים אחריי כאן, ברוך השם, בנושאים כספיים. עמיתים לטיולים עובד בהתנדבות.